הופעת השבוע שלנו. דורית ברגולוב ופוקצ'ה את האנטיפסטי שלה. אצלנו בבית מאוד אוהבים מאפים ולחמים, אבל הכי אהובות אצלנו הן הפוקצ'ות. כל אחד עם התוספות שהוא רוצה. הטיפ שלי להכנת פוקצ'ה הוא לשמור על הבצק נוזלי ודביק. אז זה אומר שהוא טוב ושהפוקצ'ה תהיה אוורירית ומושלמת. זה טוב, זה אוסם.